אמא אמרה שמהיום מכניסים הביתה את הפלוס. אמא, שכחת להכיר לי אותו, זה חוסר נימוס. בייחוד כשהוא נמצא בכל ארוחה פתאום, בצהריים, בארוחת הערב, ואפילו בחלום. יש בפלוס סיבים תזונתיים משיבולת שואל, ואת הטעם שאני ממש אוהב הוא לא שינה בכלל. אוסם מכניסה את הפלוס התזונתי הביתה ומציגה את מוצרי אוסם פלוס עם פי שניים סיבים תזונתיים משיבולת שואל. זה טוב, זה אוסם.